אז מה את חושבת על עינת? עינת, תמיד אפשר לבוא אליה והיא תמיד עוזרת, גם כשרע. היא קודם כל חברה ממש טובה, וממש כיף לבלות איתה. תמיד מייעצת, יותר לעשות פעולות. היא אוהבת לשמוע מוזיקה, לשנות לזרה, כמו כל בת בגיל. בואו אני אספר לכם על עצמי. המשפחה שלי היא מורכבת מחמישה אנשים. אמא שלי מיכל, עורך הדין שבעיקר עסוקה בלשפוט אותי. אבא שלי ירום, רופא שיניים שמטפל בכל השיניים בעולם, חוץ משלי. אחותי נועה, היא גורמת ללימודים באוניברסיטה לראות כמו מסיבה אחת גדולה. אח שלי עומר, חייל בצבא שכל, אבל כל החברות שלי חושבות שהוא חתיך. ואני, היהלום שיושב בכתר, הילדה קטנה שכולם אוהבים ונותנים לה כל מה שהיא רוצה. איך שכחתי? קיילי, הכלבה המושלמת שלי. בואי תספרי לנו מה התחביבים של עינת. עינת היא מדריכה בתנועת הנוער המחנות העולים. יאללה בנות, בואו נשחק פינפונג שירים. לא! לומדת גיטרה ומנגנת ממש יפה. אז איך עינת בלימודים? עינת תלמידה מאוד טובה, יש לה ציונים מאוד טובים. אוי, בית ספר. כל בוקר אני מגיעה אליו בחיוך גדול. המקום שבו אני יכולה לפרוח ומגיעה לפי היכולות שלי. וכשנגמר היום, כל כך עצוב לי לעזוב. מה? זהו? זה הסוף? אבל רגע, לא סיימתי, יש עוד מלא דברים להגיד. תגיד, מה לך אהוב עליי ומה עשה את אהוב עליי? כי יש התלבטות בין כמה ספקים. פשוט לכי! טוב. רגע, רגע אחד. ביי, ואל תשכחו אותי, אני יודעת שיש עוד מלא דברים להגיד לכם. Maybe it's just me. You seem finally happy. I don't think I've seen your face just glow like a neon sign. And maybe we should be